בונגי אחי, תראה את ההוא עם התיק אחי, נראה לי זה אלינו, לא? מלו, למה התיק שלו הפוך, אחי? זה לשלוותה. קומונה ח' מוסינזון, תשפ"ד מציגים שיר מלששים. כן אני שינשין, אני בכפר הכי מדהים, אל תתקשרו אני לא זמין. יש לי את התיק, לא רוצה שהשנה תפסיק, לא התעוררתי עוד פעם שיט. הלכתי למזל, איזה מזל שיש מרק הפעם אני כולי מנוזל. אני רגיל לזה כי זיוי לא משחרר את המזגן, ועברתי שוב בזולה, היא כולה בבלגן. פגישה עם ענבר, שוב? כמעט התחילה לדבר והכל פחות עצוב. ועכשיו אפשר ללכת, לראות את החניכים, אני מגיע לבניין ועליי כולם קופצים. תמי מתקשרת, מושקו לא עונה. תמי, מושקו, נו זה וגם זה. השכמות? שאלתי בנימה מפוחדת. השכמות עושים כל יום! תמי אומרת, ליוויים, זה הרמות, בניינים, מלא שעות, מחליפים, המזכירות. ואין על הסגירות. מה אני עושה כשאני איתך רואה? יורד על הברכיים, מתחיל להשתחווה. את אחות או אחות, ואמא את מלכה. הולך לבקש תרופות, קבל את שון במתנה. הולך למחם כולי שבוז מחוק, רואה את מאיה, היא מביאה לי חיבוק. זיוי, יובל, מאיה. כן אני שינשין, אני בכפר הכי מדהים, אל תתקשרו אני לא זמין. חניך שלי לא מדבר עברית, נדב כבר מזמן הפסיק, לפגישה לא מספיק. את המיון של אתמול, שחרר דפדף, במוסינזון שנה של טירוף וכיף. על המיטות רואה שכתוב, לילה אחרון. לא רוצה לדמיין, זה לא עובר לי בגרון. לליווי אני יוצא, לחניך פה יש בדיקה. שיט לא מאמין, שוב איבדתי קבלה. יש פה נעלה 32 מדינות, יוצא מהכפר, אני דובר 5 שפות. נשבע שזה הכפר הכי טוב בתקן. אם הייתה לי אפשרות אני לא יוצא מכאן. שומר את הצרור עם השקל במכנס, שהחניך לא ייקח והמדריך עליי יכעס. כן, הצוות פה מדהים, חיה וישראל את הכפר פה מחזיקים, המדריכים ההנהלה עם עוד בתים. נשבע שבגללם אתה תרצה להיות שינשין. עכשיו באמת, תגיד תודה שהגעת. בסוף המיון אתה לא תרצה לחזור הביתה. נשבע שבסוף הכנס אתה תגיד אינשאללה. טוב חבר'ה, אהבתי לבניין. נועה, מלו, גל. כן אני שינשין, אני בכפר הכי מדהים, אל תתקשרו אני לא זמין. יש לי את התיק, לא רוצה שהשנה תפסיק, לא התעוררתי עוד פעם שיט. כן אני שינשין, אני בכפר הכי מדהים, אל תתקשרו אני לא זמין. יש לי את התיק, לא רוצה שהשנה תפסיק, לא התעוררתי עוד פעם שיט. תמר, גוני, עמית. מעיין, לא משנה מה יקרה, אני מבטיח לך, שינשינים של שנה הבאה יהיו אש. אל תבכה, אל תבכה. תישאר אלוף, אלוף.